אחד הטיפים החשובים שאני יכולה לתת לבעלי עסקים שרוצים שלקוחות יפנו אליהם. תמיד צריך לחשוב למה בעצם הלקוח יפנה אליי. כלומר, השיחה הפנימית שלנו עם עצמנו צריכה להיות מה אני הולכת להעניק שהוא בעצם פתרון לכאב. כלומר, מה כואב לו וכשהוא יפנה אליי ייפטר לו. זה נתון אחד. נתון שני שאני תמיד מבקשת מעצמי וממילא מהלקוחות שלי, זה תמיד תמיד לחשוב למה דווקא אליי. כלומר, מה הדבר המיוחד שעשיתי היום שהוא שונה מאתמול, משלשום, שאני מתכוונת לעשות היום? איזה הרגל חדש התמתי, איזה הרגל ישן הוצאתי? מה הפעולה המעצימה שעשיתי שבגלל זה כדאי לפנות אליי ולקבל ממני שירות? כל בעל עסק ששומע אותי יודע כבר על מה הוא צריך לחשוב ולמה נכון ללקוחות לפנות אליכם. שיחה פנימית, זה דיבור פנימי שלנו עם עצמנו. תחשבו על זה.